מקווה שכולם במיוט, כן? אוקיי, בסדר. ערב טוב. בשנת תשנ"ד, 1994, בעצם זה היה 1994, בכ"ד לחודש חשוון, לפני 26 שנה, בואו נציין את זה כך, הלך לעולמו דמות ענק בעולם התורה, הלא הוא הרב שלמה גורן, זכר צדיק לברכה. אני מניח שלא מעט מאיתנו, לא רק נפגשנו עם הרב גורן, אלא היו אנקדוטות שכל אחד ואחד יכול לספר עליו. ברצוני היום פשוט לציין את זה שבעוד שבועיים, זה יוצא סתם במקרה שבתאריך לועזי מחר, 29 לאוקטובר, אבל זה לא רלוונטי, להקדיש את השיעור למשנתו, לדמותו, שדבר שצריכים הרבה יותר משעה אחת, הרבה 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 יותר, אבל נעשה כמה דברים בתמצית ובקיצור נמרץ. נדבר קצת, כפי שאומרים בארץ, טלגרפית. הערב זה י"א לחשוון, ולפי המסורת זה יום הפטירה של רחל אמנו. יש קבוצות תמיד שיוצאות לבית לחם להתפלל ליד קברה של רחל אמנו. אני לא מעודכן אם השנה זה מתקיים או לא בגלל הקורונה, אבל אני יודע שמדי שנה בשנה יש באמת משלחות של נשים במיוחד שיוצאות לקבר רחל לצורך עניין. בלי להיכנס לכל השאלה והוויכוח, האם זה באמת קבר רחל, כן או לא, זה כבר גדולים ממני בתנ״ך, רבי יואל בן נון ורבי מידן ואחרים כבר דיברו על העניין הזה ועם כל מיני הצעות אלטרנטיביות, אם זה באזור בנימין, במקומות אחרים, אבל כפי שהרב מיטל פעם אמר, כבר התפללנו כל כך הרבה תפילות שם בבית לחם, אז קידשנו את המקום הזה כבר כקבר רחל. בין אם רחל קבורה שם או לא, זה כבר לא משנה. זה בשביל עם ישראל, זה כבר סמל, וזה קבר רחל. והדבר הזה באמת מתחבר אל הרב גורן בשתי אפיזודות בחייו, ובכוונה אני פשוט קופץ איכשהו באמצע, בגלל החיבור הזה לתאריך י"א חשוון. בשנת 1951, הרב גורן בתור רב הראשי לצה"ל, נכנס ברשות של שלטונות ממלכת ירדן, שהם היו הצבא הכובש שם בין מלחמת העצמאות למלחמת ששת הימים, ולבוא לבית לחם ולהביא לקבר ישראל את גופת חלל ממלחמת העצמאות בשם שמואל חרל"פ. עכשיו, הרב גורן עסק בעניין הזה של פינוי חללים אחרי המלחמה, אולי המפורסם ביותר זה היה כפר עציון, אבל הוא גם כן בגזרה מצרית נכנס מעבר לגבול כדי להביא מספר לא מבוטל של חיילי ישראל לאיזשהו קבר אחים שם, עד שהם יכולים אחר כך להביא אותם לקבור. לקבר ישראל, באחד מנם תקופות שהוא באמת חצה את הגבול למצרים, הוא היה מלווה עם קצין מצרי בשם גמאל עבדל נאצר. בימיו הוא יהיה נשיא מצרים, עד כדי כך. אבל במה שקרה בשנת 51, אז הרב גורן היה מלווה עם חיילי צבא ירדני, ובדרכו חזרה לירושלים, התירו לו מהמלווים הערבים האלו שהוא יתפלל בקבר רחל. זאת הייתה לי הזדמנות באותו עת שעם ישראל היה מנוע מלהגיע לשם, כמו להגיע לכותל באותם ימים, והוא הגיע להתפלל שם בקבר רחל. ואני קופץ כמה שנים קדימה למלחמת ששת הימים, ואלו שמכירים את השחרור של יהודה ושומרון באותו עת, או מה שמכונה הגדה המערבית של הירדן, אז הרב גורן עם נהגו בג'יפ, בקמנקה שלו, אז פשוט הם הקדימו את ה...
הם באו עוד יותר מוקדם מהצבא, ולמעשה הוא היה הראשון שכבש את בית לחם וחברון לבד כמעט, והוא זה שהכתים את הראש המוכתר שם על המכתב של קנייה, והוא כזה פתח גם את מערת המכפלה בחברון ובקבר רחל, והדברים ידועים. אז רב גורן היה לו לא מעט זכויות בתחום הזה, אבל זה לא היה העיקר, זה אולי יותר הפירורים של העניין הזה. הרב גורן נולד ב-1917 בפולין, ושם משפחה זה היה גורנצ'יק, וכשהוא התמנה כרב ראשי לצה"ל בשנת 49, על ידי בן גוריון, שהיה אז גם ראש ממשלה וגם שר ביטחון, אבל הרב גורן בהתחלה לא רצה לקבל את התפקיד, אבל הרב הרצוג זצ"ל ועוד כמה רבנים חשובים לחצו עליו שיקבל את התפקיד. אז אלו שמכירים את ההיסטוריה של להיות במסגרת ההנהגה של בן גוריון, בן אדם היה חייב לעברית את השם, וכמו שבן גוריון עשה כבר מזמן, מדוד גרין לדוד בן גוריון, וגולדה מאירסון לגולדה מאיר, ומשה שרתק לשרת, ואוברי אבנס לאבא איבן, ושמעון פרסקי לשמעון פרס, וכן הלאה וכן הלאה. אז שלמה גורנצ'יק עבר להיות שלמה גורן, זה באותו עת. עכשיו, בתור ילד, ב-1925, משפחה עלה ארצה, היה משפחה מפולין, מאיזשהו זן חסידי, הם הגיעו לכפר חסידים, האבא שלו, רבי אברהם גורנצ'יק, היו מייסדי כפר חסידים, והרב גורן בעצמו למד באיזה בית ספר של תנועת המזרחי, שם בכפר חסידים, אבל לא לקח הרבה זמן, והוא כבר בירושלים, בגיל 12, ולומד בישיבת חברון בירושלים. הוא כבר היה נודע כאילוי, ואני שמעתי פעם, שאולי זה היה אפילו מהרב מיטל, אבל לא זכו לי ב-100%, אבל אומרים על הרב גורן, שהוא היה יושב בית מדרש, סתם מדפדף את דפי גמרא, מדפדף, והתלמידים עשו ממנו צחוקים, כאילו הוא יושב שם ומדפדף דפים. ואז הרב גורן אמר לחבר'ה, אלו בסדר, תבחון אותי על הדפים האלו, ובאמת הוא הראה שיש לו יכולת העצומה של תפיסה במהירות וזיכרון פנומנלי, וזה היה הרב גורן בימיו בחברון. זה מעניין שבגיל 17 הוא כבר קיבל סמיכה להוראה, ובשנות ה-40 הוא נרשם ללימודים אקדמיים באוניברסיטה העברית, ולמד פילוסופיה ולמד כל מיני דברים שהכניס אותו גם כן לאיזשהו משבצת של איש אקדמיה. הדבר הזה עזר לו בסופו של דבר כשהוא הוציא ספרים, ורואים שהוא הוציא את הספרים האלו גם ממבט או זווית למדני, תורני, אבל היה גם כן חשוב לו שהצורה, הפורמט, יהיה גם כן מקובל בעולם האקדמיה, שיקראו את הספרים שלו. היה לו את הרקע הזה. אבל כפי שאמרתי, קרה פרצה מלחמת העצמאות, וכבר ב-1935, עוד לפני קום המדינה, הוא הצטרף להגנה. הוא רוצה להיות לוחם, פשוט מאוד, לא רוצה רבנות, הוא רוצה להיות לוחם. ואפילו כשמינו אותו כרב ראשי לצה"ל, כשעדיין לא הייתה רבנות הצבאית, ביקשו ממנו להקים את הרבנות הצבאית, מאפס, ממש יש מאין, אבל הוא עושה את זה בתנאי שהוא ממשיך להיות לוחם. ובאמת הוא היה כזה, הוא עשה בשנות ה-50, הוא עשה קורס צנחנים, ועד הסוף, אלו שראו אותו פעם עדיין במדי צהר, היה לו את הכנפיים של הצנחנים, ומספרים עליו, כשהם עשו את הצניחה הראשונה, וזה שמעתי פעם מבן שלי שהוא צנחן, שכולם ככה רועדים, פעם ראשונה שאתה קופץ ממטוס, מגובה של כמה אלפי רגל, זה לא צחוק, אתה צריך להאמין במצנח
שלך, אז ייפתח כמו שצריך, וכן הלאה. אז רב גורן אמר לכל החיילים, אנחנו נגיד תפילה מיוחדת וקופצים ככה לצנחנים. וכולם, כל אחד, לא היה אף דתי שם, וכולם, כולם אומרים אמן באיזו הכוונה, באמת הם ידעו שזה אמיתי. וכל אחד קופץ, כל אחד צנח, וכולם ירדו בשלום, ורב גורן שבר רגל. שבר רגל בצניחה הראשונה שלו. לקחו אותו על אלונקה, ואמרו, הרב, הרב, מה קרה עם התפילה? אז הוא אמר, לולי התפילה הייתי שובר שתי רגליים. אז לכן, הוא לימד אותם קצת לקח, לך תדע מה יצא מהתפילה. אבל הרב גורן באמת לא הקים מערכת שלמה של רבנות הצבאית, כיוון שאולי אחד מן הדברים שהיה חסר, זה להיות איש צוות. הרב גורן היה סולו, הוא רוצה לעשות דברים לבד, והוא חרש את הארץ בכל בסיס צהל כדי להבטיח את הכשרות ואת השבת. זה דבר שהוא הציע לבן גוריון בזמנו ב-49 כתנאי בל יבוא לקבלת התפקיד, שאנחנו לא רוצים שני צבאות כאן, הצהל לדתיים וצהל ללא דתיים. אין דבר כזה, זה מוכרח להיות צבא אחד בלבד, ומכיוון שזה כך, המחנה משותף הבסיסיס ביותר של כולם יצטרכו להיות אוכל כשר, כיוון שהחייל דתי אוכל רק אוכל כשר, והחייל שאולי לא מקפיד על כשרות בבית, אבל אוכל אוכל כשר גם כן, הוא לא רואה את זה כטרף, ולכן המחנה משותף של כולם זה אוכל כשר, וממילא זה חייב להיות כשר לכולם. אני הבנתי שכך רב גורן למעשה הגיע לקורס צנחנים, שהוא ביקר פעם בדרום בבסיס של הכשרת הצנחנים, וראה שהמטבח שם זה היה על הפנים לגמרי, ובאמת הוא ידע להשתמש בדרגה שלו, שבסופו של דבר הוא נעשה אלוף, אבל בהתחלה זה היה תת אלוף, אבל הוא ידע להפעיל את הדרגה שלו ולדבר תקיף נגד מול המפקד, והמפקד אומר, אין אף דתי כאן, למה נצרים כשרות? אז הוא אומר, אין אף דתי, עכשיו יש דתי אחד, שלמה גורן, וכך הוא נרשם להיות חניך שם בקורס צנחנים, ובסופו של דבר הוא כן דאג לכשרות לאותו בסיס. ודבר שני, זה גם כן היה נושא של שבת בפהסיה, אני מדגיש, בפהסיה, דבר שתקף עד היום הזה. ואני יכול אפילו לספר אישית שהדברים האלו הקשורים לחוקי כשרות ושבת בצבא, אז נכון שאחרי הרב גורן בא הרב גד נבון, זכרונו לברכה, ואחר כך באו אחרים עד הרב פרץ, והיום יש כמה וכמה, לא, אף אחד לא הגיע לקדנציה של 24 שנים כמו הרב גורן, ואף אחד לא השפיע על המערכת כמו הרב גורן, כפי שהרב לאו, האב, הספיד את הרב גורן בזמנו לפני 26 שנה, הוא אמר שהרב גורן פשוט כתב את השולחן ערוך לחיילי צהל, שהוא בשימוש עד היום הזה. ומה שכל רב צבאי ראשי צריך לעשות אחר כך, זה פשוט למלא את הפקודות של הרב גורן שהוא הכניס. פה ושם יש תיקונים, כמו כמובן המצב משתנה וכן הלאה. אבל הבסיס של הנוהל של חוקי דת בצבא הגנה לישראל היא עדיין הבסיס של הרב גורן בזמנו. ואחד מהדברים שהוא הכניס שם, שאין בישול במאכלים חלביים. יש בישול של פרווה, יש בישול של בשרי, אבל חלבי אין בישול. ואלו שלומדים בשר בחלב יודעים היטב שהבעיות של בשר בחלב זה בבישול. לא תבשל גדי בחלב אימו, זה רק עניין של בישול של תפשיל של בשר וחלב. לאכול בשר ולאכול חלב לא מבושל זה יסוד רבנן, אבל זה לא מה שהתורה מתכוונת, לא תבשל גדי בחלב אימו. ועל ידי פקודת צהל, שאין בישולים של חלבי במטבח של צהל, הוא למעשה ממעט באיזה 95% של השאלות בנושא של תרובת של בשר וחלב. זה דבר מאוד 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 חשוב. כשצהל היה בלבנון, זה כבר אחרי הקדנציה של הרב גורן כרב ראשי לצהל, וגם בסוף קדנציה שלו כרב ראשי לישראל בשנת 82-83, אני בעצמי גויסתי כחלק מחיל הרבנות הצבאית ללבנון, ותפקיד שלי זה היה להיות שם שבועיים ימים, להכשיר את המטבחות בגזרה מזרחית
לפסח, זה תפקיד חשוב שם. בלבנון, הרב גד נבון, זכרונו לברכה, רב ראשי הצבאי השני, הוציא פקודה שלא רק שאין בישולים של חלבי במטבח, אלא אפילו משהו קר, כמו גבינה קוטג' או דנים, משהו כזה, זה לא משנה, זה לא מכניסים את זה לשחד האוכל, מקבלים את זה בבסיס, וחיילים אוכלים את החלבי הקר בחוץ. ואני זוכר פעם, מצאתי קצין בדרכם, לא יודע, אולי הוא היה סגן אלוף, יושב שם באחד האוכל, באמת אוכל משהו חלבי, ואני הייתי סך הכל תוראי, ואיש מילואים אז, ופשוט ניגשתי למפקד בכבוד רב, וביקשתי ממנו שיקום ויקח את זה החוצה, והוא פשוט מתעלם ממני לגמרי, ואני אמרתי את זה פעם שנייה, ולפי פקודות של צה"ל, בלבנון, אנחנו לא אוכלים חלבי באחד האוכל, הוא נותן לי איזה פרצוף, ובפעם שלישית אמרתי לו, וממש בכבוד, אם אדוני המפקד לא יקום עם הגבינה קוטג' עשה החוצה, אני אצטרך להזמין כאן את המשטרה הצבאית, ויהיה כאן משפט צבאי. טוב, כי זכיתי לכמה מילי לא בדיוק ברכות ממנו, אבל הוא יצא. באמת היא שעשיתי את זה בגלל שאני למדתי על בשרי, ולימדנו אותנו לעמוד על הפקודות האלו, כיוון שאם יש פקודות, יש טעם לדבר, וברגע שיש כרסום, זה הכל מתמוטט. והרב גורן היה חורש את המדינה בכל הבסיסים, כדי להבטיח שיש באמת הקפדה על הדברים הללו, הקשורים לנושא של שבת וכשרות. אבל מעבר לשבת וכשרות וניהול בתי כנסת בכל מקום, וזה גם כן חלק מהתפקיד של רב גורן שהוא עשה, הוא ניסה בשם אחדות של עם ישראל להכניס נוסח אחיד של כל הבסיסים, שאין דבר כזה כבר נוסח ספרד ונוסח אשכנז ועדות המזרח ותימני, ולא, לא, לא, כל חיילי צה"ל התפללו באותו נוסח, ואני זוכר את הסידורים של הרב גורן, שהיה נוסח אחיד. עכשיו, נוסח אחיד היה מעין סלט של זה וזה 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 וזה, שאגב, הבסיס היה נוסח ספרד, אבל הכניסו כל מיני אלמנטים של הסידורים האחרים, כדי לספק את הרגש של מתפללים אחרים, והמגמה הייתה שחיילי צה"ל מתפללים באותו נוסח. זה היה רעיון מבריק, אבל זה לא הצליח. פשוט זה לא צלח, לגמרי לא צלח, מכיוון שהחיילים לא רצו את זה. לא רצו, נוסח התפילה זה נוסח בית אבא וסבא, ובניסיון שלי בבסיסי צה"ל ובחיל האוויר במיוחד, רובם היו בנוסח עדות המזרח, אגב, איפה שאני הייתי, והם רצו להתפלל לפי הנוסח הקבוע אצלם בבית וכן הלאה. אז הרב גורן עשה ניסיון, אפשר לומר כוונתו רצויה, אבל זה לא יצא אל הפועל. אחד מן הדברים שהרב גורן עסק בגדול, זה היה היתר עגונות, שלא נדע מצרות, אבל מלחמת העצמאות, וגם היו מקרים אחרים, הפרשה של הצוללת והמשחטת, אילת, וזה דברים שטבעו בים התיכון, זה גם פרשיות של עגונות, גם הסיפור של כפר עציון, היו סיפור של עגונות, ורב גורן היה צריך לכתוב לחקור כמובן, ולכתוב שאלות ותשובות, ואני פשוט מסתכל על הרשימה של גדולי ישראל, שעסקו בנושא הזה של היתר עגונות, כמו בעל נודע ביהודה, רב חסדא לנדאו מפראג, לפני למעלה מ-250 שנה. אני מסתכל על רב משה פיינשטיין זצ"ל, שהתייחס לנושא הזה אחרי השואה, והנה רב גורן כאן בארץ ישראל, היה למעשה ראש המדברים בנושא הזה של היתר עגונות. הוא באמת היה צריך לטפל בזה. ברוב הקדנציה שלה. עכשיו, משהו האנקדוטה אישית. פעם ראשונה שזכיתי לראות את הרב גורן, זה היה בתשכ"ו, בלועזית 1966. אני עדיין בתיכון. אבל אני למדתי בתיכון בשכונת בורו פארק בברוקלין, ניו יורק. היום בורו פארק זה בכותרות בגלל הקורונה, אבל כשאני גרתי שם זה היה, לא היה כזה חסידי חרדי כפי שזה היום, היה הרבה יותר מודרני,
אבל לא משנה, הישיבה התיכונית שאני למדתי היה, היה לא בדיוק חרדי, לא מודרני, לא חרדי, איכשהו פושר, חרדל, כמו שאומרים כאן בארץ היום, אבל המנהל של התיכון, במקרה, הוא היה בוגר ישיב אוניברסיטה, ובמקרה, שום דבר לא במקרה, הוא היה באותה שנה היושב ראש של הארגון של הבוגרי ישיבה קולג', אלו שלמדו רק לתואר ראשון, ובגלל איזשהו אירוע, אני לא זוכר מה למה, רב גורן היה בניו יורק באותו עת, והארגון הזה הזמין אותו לתת הרצאה. והרב גורן דיבר אנגלית לא רע, אני חייב לומר, לא רע. ואני וחבריי, אנחנו נסענו לישיבה אוניברסיטה ולשמוע את הרב גורן. אז הוא היה במדים עדיין, שנה לפני מלחמת ששת הימים, וזה מאוד מאוד מרשים. שאנחנו שומעים על בן אדם שהוא תלמיד חכם אדיר, והוא גנרל בצבא, זה עשה עלינו רושם אדיר. ואני זוכר שהציגו אותו, בין היתר, כאחד מן הבקיאים הגדולים של תלמוד הירושלמי. עכשיו זה היה נכון. שרב גורן היה אחד מן הבקיאים הגדולים של תלמוד ירושלמי, אבל הרב גורן קם אחרי שהציג אותו ואמר, אני רוצה שהציבור הזה ידע שהרב גורן הוא גם מהבקיאים הגדולים של תלמוד בבלי גם כן, שזה לא לחשוב שהוא לומד רק תלמוד ירושלמי, אבל הוא גם כן לומד קצת תלמוד בבלי ומבין בזה. אז קיבלתי קצת טעם, טעם ראשונית אפשר לומר, של אופי של, של הרב גורן באותה התפתחות. אבל זה חזר בתקופה שאני למדתי בבר אילן בשנות ה-80, והרב גורן, אחרי שהוא כבר סיים את תפקידו כרב ראשי לצהל, וקדנציה קצרה ביותר כרב ראשי של תל אביב, אז הוא התמנה ב-72 רב ראשי לישראל, לקדנציה של 10 שנים. אחרי שהוא סיים את מלאכתו שם ב-82, אז הוא רוצה לסיים כמה פרויקטים תורניים שהוא התחיל כשהוא היה באמת צעיר בשנים. אחד מן הספרים שהוא הוציא לאור בתור אדם צעיר, זה היה פירוש שלו על 5 פרקים הראשונים של תלמוד ירושלמי מסכת ברכות. זה ספר שמוסר הרב קוק הוציא לאור, אבל הרב גורן רוצה באמת להשלים את המלאכה. עכשיו, הוא פעם אמר לי שבאיזה מפגש שהרב שול ליברמן, זכרונו לברכה, הרב פרופסור שול ליברמן, היה באמת האיש הנכון לעשות את המלאכה הזאת, אבל הוא הקדיש רוב ימיו על התוספתא. ורק קצת הוא עסק בירושלמי, וישאיר לרב גורן ככה להשלים את המלאכה. עכשיו, זה היה פרויקט אדיר. מה שרב גורן רצה לעשות, לעשות סריקה על כל הראשונים שהתייחסו לנושא של סוגיה כזו או אחרת של תלמוד ירושלמי, להשוות את הנוסח של התלמוד ירושלמי, ולראות איך השינוי נוסח משפיע על הפירוש. וכדי לעשות דבר כזה, הוא היה צריך להקים צוות. אז קודם כל, יושפט מראה במסך שלו את הספר הירושלמי המפורש של הרב שלמה גורן. תודה, תודה. כן, טוב, זה ספר שיושפט מכיר בעל פה. אז העניין של הצוות הזה, זה היה דבר מיוחד. הוא פנה לשלטונות אמריקאים לקבל מלגה כדי לממן את כל הפרויקט הזה. והם היו על סף אישור, אבל הוא היה צריך להציג צוות שמלווה את הפרויקט, שכל כולם הם אזרחים אמריקאים, כיוון שזה כסף של המשלמי מיסים האמריקאים. אז סתם לתת כסף לרב גורן בירושלים, הם לא היו מוכנים. אז הרב גורן פנה לאוניברסיטת בר אילן, למחלקת תלמוד, אם הם יכולים פשוט לשלוף כמה תלמידים עם דרכון אמריקאי, שיכולים להיות רלוונטיים לפרויקט. ואני זכיתי להיות אחד מהם, וקבעתי פגישה עם רב גורן. אני אצלו בבית בתל אביב, אני חייב לומר, זה היה פחד מוות, פחד מוות המפגש הזה, בגלל שכבר עברתי איזה תפילת אש מולו, בשנת 81, ששנתיים אחרי שאני בארץ, ואנחנו עזבנו את אלון שפוט לטובת באר שבע, כשהתמניתי כרבה של קהילת ישראל הצעיר בבאר שבע, אני רציתי לקבל כושר לרבנות, בזכות זה שכבר הייתי רב באמריקה, והייתי חבר של הסתדרות רבנים באמריקה,
סדרו לי את הפגישה עם הרב גורן, והרב גורן שאל אותי שאלה, אתה למדת יורדי החלק א', אתה זוכר משהו? והבנתי שאני בצרה איומה. הוא מה, הוא הולך עכשיו לבחון אותי על דברים שעברנו את זה לפני שנים רבות, אבל מיד מיד הוא מגיע ואומר, אל תדאג, הרבנים האחרים גם הם לא יודעים את זה. ולכן אתה לא יותר גרוע מהם. זה היה רב גורן אמר לי, ואז כתב לי מכתב מאוד מאוד יפה, הוא מאוד התרשם מזה שהייתי קרוב לרב סולובייצ'יק, וזהו. יצא לי טוב, תעודת כושר לרב שכונה בבאר שבע, יופי. אבל יצאתי קצת, חשבתי שאני צריך קוצב לב אחרי המפגש הזה. והנה, עכשיו בשנת 86-87, אני שוב פוגש את רב גורן אצלו בבית, והוא הולך לתחקר אותי מה אני יכול לעשות כדי לעזור לו וכו'. אז בכל אופן, באתי עם איזושהי תוכנית מוכנה, והתפתח שם שיחה מאוד מעניינת על עניין של הירושלמי והרמב״ם, והוא דיבר על הרב בנדיקט, לאלו שמכירים את השם, שכיהן בזמנו כרבה של שכונת אחוזה בחיפה, שהוא היה רמב״ם די גדול, וטען שהספר שפרסם בשנת 47, הלכות הירושלמי של הרמב״ם, על פי כתבי יד מהגניזה של קהיר, והרב ליברמן זיהה את הקטעים האלו כחלק מספר שחיבר הרמב״ם, הלכות הירושלמי של הרמב״ם, הרב בנדיקט בשנת 51 כתב מאמר בקריית ספר, איזה קונטרס מדעי, שזה לא, זה לא יכול להיות הרמב״ם בזה וכן הלאה. אמר לי רב גורן, בקשר לתלמוד ירושלמי, במחלוקת בין בנדיקט לליברמן, הלכה כליברמן, נקודה, גם הוא מכריע את הכף בשבילי, שאני יכול ללכת ישר עם הספר הזה, הלכות הירושלמי של הרמב״ם, ולהיות בטוח שזה באמת הרמב״ם, ולא להתייחס למה שרב בנדיקט אמר. זה ככה, זה אמירה כזאת, וואו. אבל גם כן, התייחסתי לתורתו של רב גורן, מבחינת פסקי הלכה. אז בין היתר, כשהייתי ברבנות הצבאית, כאיש מילואים, אז הייתי גם כן אחראי על נושא של כשרות של מבצע פסח בחיל אוויר, וגם תפקידים אחרים, בעיקר בחיל אוויר, והייתי צריך פשוט להכיר מקרוב את הפסקי הלכה של הרב גורן, שהיום הם בדפוס בספר משיב מלחמה, שלושה כרכים. יש אפילו כרך רביעי, אבל זה כל כולו מוקדש לנושא של הר הבית והמקדש, וכאילו סוגיה בפני עצמה, שהרב גורן עסק בסוגיה הזאת בריחות, והרב גורן נאמן לשיטתו שעלינו לעלות להר הבית כמה שאפשר, ואנחנו ממשיכים לכבוש את הר הבית על ידי מה שאנחנו מפגינים נוכחות בהר הבית. אבל אם היינו מפסיקים לבקר בהר הבית, אז יש כאן נסיגה, וזה כל הפירות של מלחמת ששת הימים תלכו לאיבוד, וזאת הייתה שיטתו, אני מודע לזה שיש רבנים אחרים שחוקו את דעתו, וזה לא הדבר היחידי, שהרב גורן היה בעל פלוגתא באיזשהו נושא. אבל בדברים של הלכה למעשה בצבא, בדידי אבי עובדה, קרא לי מקרה ברמות, ואני מכהן שם כרב, 18 שנה, והיה בחור חמד, בחור בן תורה, תלמיד של ישיבת הר עציון, תלמיד חביב על רב ליכטנשטיין ורב מיטל, זכרונם לברכה, והוא סיפר לי שבראש השנה, שנה מסוימת, הוא יהיה במילואים, במוצב על רמת הגולן, אוקיי? אבל זה יכלול גם ראש השנה, ואין בסיס שהוא קרוב למוצב הזה, שיכול לשמוע שופר, אלא אם כן הוא הולך, אבל הולך זה 6 קילומטר, כך הוא תיאר את זה, והוא היה מוכן לזה, ללכת 6 קילומטר כדי לשמוע שופר בראש השנה. אמרתי לו, חביבי, קח את השופר שלי, והנה, יהיה לך שופר. אז הוא אמר לי, זה לא יעזור כלום, הוא לא יכול לתקוע בשופר. אז אמרתי לו, מה תעשה בשנת היובל?
הלא בשנת היובל, פעם ה-50 שנה, שיש מצוות תקיעת שופר ביום הכיפורים, אז זה לא מצווה של שליח ציבור יכול להוציא אחרים ידי חובתם, אלא פעם ב-50 שנה, דבר שאין לנו היום, כיוון שאין לנו יובל, אבל כשנחדש את השמיטה ויובל כמו שצריך, אז כל אחד ואחד יצטרך לתקוע בשופר, זה הופך להיות מצווה שבגופו, כמו אכילת מצה, אתה לא יכול בליל הסדר לבקש ממישהו אחר, יש לי קלקול קיבה, תעשה לי טובה, תאכל עוד כזית מצה ותתכוון להוציא אותי ידי חובתו, זה לא ילך, לא כל מצווה עובר ביועצי מועצי כזה, ולכן אתה חייב באיזשהו יום מן הימים ללמוד לתקוע בשופר, אבל בינתיים הוא לא יודע, אז השאלה היא, מה עשית? יכול ללכת או לא יכול ללכת? מה בעצם השאלה? השאלה היא, זה תחום שבת שנוהג ביום טוב. ותחום שבת שנוהג ביום טוב מגביל את ההליכה יותר מ-2,000 אמה, מהנקודה שאתה נמצא, ואין ערים בין לבין. ויש אפשרות לשים עירוב תחומים, וזה מכפיל את הרדיוס ל-2,000 אמה, 4,000 אמה. בסדר. אבל כנראה הבסיס הסמוך היה מעבר לזה, ולכן העירוב תחומים גם כן לא תקף. הייתה איזו הזדמנות שדיברתי עם רב מיטל הזה, עוד לפני שישבתי לתלמיד הזה, ואמרתי שהנה הבחור הזה שאל את השאלה, והרב מיטל הצביע על המשנה במסכת ראש השנה, פרק ד' משנה ח', שכתוב, שופר של ראש השנה, אין מעבירים עליו את התחום, ואין מפקרים עליו את הגר, ולא עולים באילן, ולא רוכבים על גבי בהמה, ולא שתים על פני המים. ומה שהמשנה בעצם אומרת, שכדי לקיים מצוות עשה מן התורה, אתה לא עובר איסורים, לרבות איסורים מדרבנן. הלשוט על פני המים זה איסור מדרבנן. אולי אתה תעשה לך איזה סירה, ולחוב על גבי הבהמה. כל זה, אולי אתה תיקח איזשהו ענף, כדי לעזור לך עם הבהמה. כל, לא עולים על באילן. כל הדברים הללו הם איסורים מדרבנן, וכתוב, אין מעבירים עליו את התחום. והשאלה היא, על מה מדברת המשנה? האם זה באמת התחום שבת? כל הנושא של תחום שבת, אם זה דאורייתא או דרבנן, זה שיעור בפני עצמו, שבגמרא, בתלמוד בבלי, משתמע שזה דרבנן, על אף שיש שיטה שזה דאורייתא, רבי עקיבא, אבל בתלמוד ירושלמי זה ברור שזה דאורייתא, אבל 2,000 אמה זה דרבנן. דאורייתא זה 12 מיל, ו-12 מיל זה 24,000 אמות, בערך 10-11 קילומטר של היום. זה כנגד מחנה ישראל בזמן המדבר, 12 מיל. אז זה הרמב״ם למעשה, בהלכות שבת, פרק כ"ז, מאמץ את השיטה הזאת. אז יש כאן איזה סיפור, האם תחום שבת זה דאורייתא או דרבנן. אם זה רק דרבנן, אפשר להגיד, טוב, אני מוכן לעבור איסור דרבנן כדי לקיים דאורייתא. בא רב מיטל ואומר לי, לא, לא. המשנה אומרת חד משמעית, שאפילו לעבור על איסור דרבנן, לא עושים את זה כדי לקיים מצוות עשה של תקיעת שופר. זה היה בעצם הרעיון של רב מיטל. אבל מצאתי מהר מאוד התייחסות לשאלה הזאת אצל הרב גורן, בסדרה של ספרים מטעם צומת באלון שבות בשם תחומין, ובקרח ב' של תחומין, וזה היה תשמ"ב, המאמר הראשון זה היה תחום שבת במחנה. עכשיו כאן, הרב גורן צריך להבין, הוא מרא דאתרא של צה"ל. מרא דאתרא של צה"ל פירוש הדבר, שהוא לא רק יש לו את הסמכות, אלא הוא גם כן מכיר את המציאות הרבה יותר טוב מרבנים שאינם במסגרת, בתוך המערכת הצבאית, יכול להיות שהם מכירים את ההלכה פיקס, אבל זה לא רק מספיק להכיר את ההלכה, אתה צריך להכיר את המציאות. ולפעמים המציאות משפיעה לכאן או לכאן כדי להגיע לפסק הלכה מתאימה. עד כדי כך, פעם פניתי אל מורנו הרב סולובייצ'יק ז"ל בשאלה,
מה שכתוב במסרת ברכות, שהנכנס לבית המדרש צריך להתפלל, יש תפילת רבי נחוניה בן הקנה, ושם כתוב שלא יקשר בדבר הלכה וישמחו בחבריי. האם אנחנו כתלמידי ישיבה חייבים בברכה הזאת כל יום בבוקר בבואנו לישיבה? ורב סלבג'ג ענה לי, לא, חזל לא תקנו את הברכה הזאת בשביל בחורי ישיבה. בחורי ישיבה, יש להם ראש, הם יבינו את הרמב״ם, יבינו את התוספות, יבינו את הגמרא. אין להם ראש, אתה יכול להתפלל תפילת רבי נחוניה בן הקנה 1,000 פעמים, זה לא יעזור לך. כך הוא אמר לי, לא יעזור לך. אז בשביל מי התפילה הזאת? התפילה זה בשביל מורה הוראה, אדם שצריך לתת פסק הלכה. מאחר שפסק הלכה הוא לא רק עניין תיאורטי, אלא יישום מעשי, ממש מעשי, והרבה פעמים כדי לבשל פסק מתאים, אתה חייב להכניס גורמים כלכליים, נפשיים, פסיכולוגיים, שיקולים של שלום בית, יש כל מיני שיקולים שאת נכנס לסיר לחץ הזה, כשאתה מבשל את הפסק שלך. לפעמים הרב בעצמו לא מודע לכל הדברים נסתרים האלו. מה כתוב בתורה? הנסתרות לשם אלוקינו. ולכן הפוסק זקוק לסייעתא דשמיא באופן מיוחד, כדי שהקדוש ברוך הוא יכוון אותו לפסק המתאים. ועל זה נאמר שלא אקשל בדבר הלכה וישמחו בי חבריי. אומר לי הרב סולובייצ'יק, מה זה ישמחו בי חבריי? שאמרתי איזה חידוש גדול ברמב״ם, הסברתי את רב חיים מבריסק, וכולם יגידו, וואו, זה יופי של חידוש. לא, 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 לא. ישמחו בי חבריי שהשואלים ירגישו שבאמת התשובה הייתה תואמת את המציאות המיוחדת של השאלה. וזה בעצם ישמחו בי חבריי. ולכן אמר הדאטרה לפעמים עולה על פסקי הלכה של רבים גדולים ממנו, כיוון שהוא נמצא בפנים, והוא מכיר את המטריה, הוא מכיר את, את האנשים, את הנפשות הפועלות, הוא צריך לתת פסק הלכה שהוא רלוונטי למציאות שלו. וכך לגבי רב גורן בצבא, בשום, בוודאי וודאי. עם כל הכבוד והערכה, ואני הייתי ביני לבין הרב מיטל, וואו, הוא היה מהבנים הגדולים שלי, מהגדולים שלי, ובכל זאת, הרב עמיטל ישב שם בישיבה באלון שבות, אמנם היה לו נגיעה לצבא, אין שום ספק בזה, הוא היה איש קשר בין כל ישיבות ההסדר לבין הצבא, וגם לישיבת ההסדר, אז הוא ידע, הוא בעצמו היה בלטרון בשנת 48, אז אי אפשר לומר שהרב עמיטל לא ידע מה זה חיי צבא, אבל הרב גורן היה את הסמכות לפסוק הלכה בתנאי צבא. ומה שהרב גורן עושה כאן, הוא פשוט מוציא מהמגירה קטע של רמב״ם בהלכות מלכים, פרק שישי. זה מעניין. הרמב״ם כתב על כל התורה כולה. גם על דברים שהם, מה שנקרא, לא בתוקף בימינו, לא רלוונטיים בימינו. הרמב״ם משקיע מאמץ אינטלקטואלי על דיני נגד צרעת, לא פחות מהלכות חמץ ומצה ודיני שבת. בזה שזה הלכה למעשה, וזה לא כל כך הלכה למעשה, לא מעניין אותו. הוא כותב תורה, כל התורה כולה. כך הוא אומר במבוא שלו, בהקדמה שלו. והוא מקדיש 4 פרקים שלמים על נושא של דיני מלחמה, שהוא יודע שבמצרים 112 אין צבא יהודי, הוא יודע את זה. הוא גם יודע שלפני הרמב״ם, בימי הגאונים, אף אחד לא טרח לפתח את ההלכות האלו. לא דיברו על זה, כיוון שבאמת לא היה שייך. מה הם דיברו בימי הגאונים? על סוגיות רלוונטיות, כדי להוציא הלכה למעשה בשביל עם ישראל. וגם אחרי הרמב״ם, אגב, לא כל כך כתבו על זה. אז מי כתב דיני מלחמה כשולחן ערוך? הרמב״ם היחידי. והרמב״ם מביא בפרק שישי הלכה, שארבעה דברים פתרו במחנה. מחנה הכוונה היא לא מחנה קיץ, לא קייטנה, זה מחנה צבאי. כשכתוב מחנה בתנך, בדרך כלל זה מחנה צבאי. וארבעה דברים פתרו במחנה, אז יש איזה הקלות בגלל הסיטואציה שהם נמצאים בתנאי שטח של צבא. אוכלים דמי. זאת אומרת, פירות ירקות שלא יודעים אם מפרישו תרומות או מסרות. אז יש גזירה מדרבנן על זה, שמפרישים, אומנם בלי ברכה, אבל חייבים להפריש.
אבל חיילים במצב כזה יכולים לאכול חופשי. אם זה טבל, זאת אומרת, הם יודעים בוודאות שלא הפרישו תרומות המסרות, אז בוודאי הם חייבים להפריש. אבל אם זה דמי שלא יודעים, כפי שחזל אומרים, דמי מלשון דמי, מה יש לי כאן, אז הם יכולים לאכול בלי לשאול שאלות. אותו דבר, פטורים מרחיצת ידיים בתחילה. בוא נגיד שהם נמצאים במקום ואין מים זורמים וכו', רוצים לאכול לחם. אז ההלכה אומרת, בסדר, תאכלו לחם, בלי נטילת ידיים. רואים שההלכה יוצאת לקראת החייל במצב של תנאי מחנה. במחנה זה בסיס צבאי. ואחד מן הדברים שהרמב״ם הביא, שפטורים מלערב עירובי חצרות במחנה. עכשיו, עירוב חצרות זה דבר אחד, ועירוב תחומין זה משהו אחר. אבל בכל זאת, יש כאן איזושהי הקלה בדיני עירובין. מה עושה רב גורן עם הדבר הזה? קודם כל, הוא רוצה להגדיר מה זה מחנה. האם זה מחנה, פעם היה מחנה שנלה באמצע ירושלים, כן? אבל היו מחנה צבאי ליד הקריה, זה מה? יאללה, קריה בתל אביב, זה מחנה צבאי, כן? השום שם באמצע תל אביב, הם פטורים לידיים? מה פתאום? אומר הרב גורן, מחנה הכוונה היא שתי הקרב, בטוח של שתי הקרב, וזה גם כולל ביטחון שוטף. זאת אומרת, יש חיילים שיוצאים מהבסיס ועושים סיורים כל הזמן, זה נקרא מחנה, והרב גורן כולל מוצבים. החייל תקוע איזה מוצב מול הירדן, מול הסורים, מול עזה, לא משנה. זה מוצב, במצב של חייל נמצא במוצב, הוא נמצא בדין של במחנה, ועכשיו הוא צריך לאכול איזה פרוסת לחם, ואין לו מים לבזבז על נטילה ידיים, יכול לאכול בלי נטילה ידיים. זה הדין, ארבעה פטורים ממחנה. והרב גורן מביא דעות שונות לגבי תחומין. האם באמת תחומין זה דאורייתא או דרבנן? והוא חושב שמדין ארבעה פטורים ממחנה, אפילו שאנחנו רוצים להגיד שתחומין זה רק בדרבנן ולא דאורייתא, וחזל, כפי שראינו במסכת ראש שנה, על איסור דאורייתא, אפילו איסור דרבנן, לא עוברים כדי לקיים מצוות תקיעת שופר, אבל הרב גורן בונה קייס, שלגבי חיילים במציאות שכזאת, כן אפשר לעבור על איסורי תחומין. בטוח אם זה דרבנן, ואם זה דאורייתא לשיטת הרמב״ם של 12 מיל, שהרב גורן משער את זה כ-12 קילומטר. טוב, זה כבר המחלוקת בין הרב נאל לחזוניש, איך אתה מודד את זה, יכול להיות שזה רק 10 קילומטר, לא משנה. אבל הרב גורן אומר חד משמעית, אם זה לתפילה בציבור וקריאת התורה, אם זה לתקיעת שופר, שאנחנו יודעים שתחום שבת נוהג גם ביום טוב, אז הרב גורן מתיר לחייל באמת ללכת מחוץ למסגרת שלו, אם זה מוצב, אם זה בסיס ברמה, לא משנה, ברמת הגולן או בחרמון, ותקוע באיזה חור באיזשהו מקום, אבל הוא יכול ללכת 6-7 קילומטר כדי להגיע למקום מסודר, שיש שם תפילות ויש שם תקיעת שופר כמו שצריך, אז הרב גורן מתיר את זה. ואני אמרתי לאותו בחור בקהילה שלי ברמות, תשמע, יש לי כאן פסק הלכה של הרב עמיטל, מבוסס על המשנה בראש השנה, ויש לי את הפסק של הרב גורן, כרב הראשי לצהר. אז הוא שאל אותי, הוא לא רוצה להכריע, הוא שאל אותי מה לעשות. ולמדתי מרב משה פיינשטיין זצהר, דבר מאוד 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 חשוב. למדתי הרבה דברים מהתשובות שלו, וזכיתי גם להכיר אותו, ואחד מן הבנים נקרא על שמו, איתן משה, שנולד ביום פטירתו של רב משה בשנת תשמ"ב. אז רב משה כותב בחלק א' של אגרות משה, שהוא לא רואה את עצמו כפוסק הלכה. זה understatement. לא ראה את עצמו כפוסק הלכה, הוא ראה פוסק הלכה, זה הנודע ביהודה, זה רבי קיבייגה, זה החתם סופר, הם פוסקי הלכה, מי? אני מוישה פיינשטיין, באמת. אבל מה? יש הלכה שמישהו פונה אליך בשאלה הלכתית, אתה חייב לו תשובה, בין אם אתה יודע או לא יודע. אז אם אתה יודע, תגיד לו. אם אתה לא יודע,
אתה עושה את התרוצצות ואת הטלפונים כדי לוודא מה יהיה הפסק הלכה כאן, מה, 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 מה אתה צריך להגיד לו. אבל בסופו של דבר אתה חייב להשיב לו. אתה לא יכול להגיד, אני לא יודע, תלך לאיזה רב אחר. אם רואים בך כמורה הוראה, אתה חייב לו תשובה. אז אני הבנתי שאני חייב תשובה לאותו בחור, ואני צריך פשוט לחטוף ולהכריע. אמרתי לו שמאחר שיש לי את השתי דעות האלו, אני מעדיף להכריע לטובת הפסק של הרב גורן, בגלל שהשאלה באה בתנאי צבא, ובתור תנאי צבא, רב גורן הוא מרד האטרה, ובתור מרד האטרה, הפסק שלו עולה על פסק של מורי ברבי הרב מיטל, נקודה. וטוב, הוא קיבל את הפסק הזה, ובאמת הלך, זה בדיוק מה שקרה. הוא הלך את השישה, שבעה קילומטר, כדי לשמוע לקולו של השופר. אפשר באמת להרחיב בדברים אחרים, הרבה הרבה דברים אחרים על הרב גורן, הן בתקופה שהוא כיהן כרב ראשי לצה"ל, כפי שאמרתי, 24 שנים, תקופה קצרה בתפר בין 68-69 לשנת 72, שהוא נבחר כרב ראשי לישראל, אבל זה היה ברור שהוא היה, אז הוא היה רב ראשי של תל אביב, יחד עם, לא פחות או יותר, רב עובדיה יוסף. ושניהם החליטו להעמיד את עצמם לבחירה של הרב הראשי לישראל מול הרב אונטרמן והרב ניסים. באמת היא שבתודות הרבנות הראשית לישראל, זה היה פעם ראשונה. זאת הייתה הפעם ראשונה שלמעשה הבחירות היו בחירות. זה מישהו מול. כיוון שמאז הרב קוק זצ"ל, מ-1921, אז הקדנציה הייתה 5 שנים, ואז עוד פעם בחירות. אבל הנועל היה שאם רב ראשי שנמצא כרב ראשי רוצה להמשיך עוד קדנציה, אז אף אחד לא מעיז לקום ולומר, טוב, אני במקום רב קוק, זה לא ילך. אז רב קוק חי כרב ראשי עד שנת הפרש צדיקי, שנת 35, נפטר, והזמינו את הרב הרצג, והוא נבחר כרב ראשי לישראל, עד שנת פטירתו בשנת 59. ואחר כך היה גם כן מרוץ מהרב הראשי לישראל, שבמאמר מוסגר, בן גוריון פנה על רב סולובייצ'יק, להיות רב ראשי לישראל בשנת 59, והרב סולובייצ'יק שקל את זה 50 שנה, עד שהוא השיב בשלילה. ולמה הרב סולובייצ'יק שלל את זה ודחה את זה? אז אם הוא דיבר על הנושא הזה מול 1,000 אנשים, יש 1,000 תשובות. הרב סולובייצ'יק אמר דברים שונים לכל מיני אנשים. אני אחד מהאלף, ואני שאלתי אותו למה הוא דחה את זה, כיוון שאני כבר שמעתי שדודו, הרב יצחק זאב, המכונה הרבל ולסולובייצ'יק, שהיה עודנה בחיים, התנגד בצורה נחרצת נגד זה שהוא ייקח את, את המשרה הזאת, ושאלתי את הרב, האם באמת ההתנגדות של דודו זה היה מכריע. אז הרב ענה לי שאומנם הדוד התנגד, אבל זה לא היה הדבר המכריע. מה כן? אז לפחות לי הוא אמר שהרבנות הראשית לישראל, הסמכות נובעת מהכנסת. מהכנסת, לא משולחן ערוך. ולכן הרב ידיו כבולות, והוא לא יכול להגיד מה הוא רוצה, מתי הוא רוצה ואיך הוא רוצה. הוא אומר, זה לא בשבילי. הוא חשב שהרב צריך להיות עצמאי לגמרי, זה לא אומר שהוא חייב להתבטא על כל דבר, אבל לפחות שהוא רשאי להתבטא על כל דבר, מתי שהוא רוצה. אז כמובן, צריך לפעול בתבונה, איך לעשות את זה, אבל לפחות שיהיה גמיש וחופשי לעשות את זה. והוא אומר, זה לא בשבילי. ואז אחרי התשובה הפורמלית, הרב סולובייצ'יק אמר משהו שאני חושב שהיה איזשהו גרגיר של נבואה. הוא אמר לי כך, במשרדי הממשלה ובלשכת הנשיא של המדינה, יש גלריה של תמונות של הקודמים. זה אנחנו מכירים את זה, אלה שביקרו פעם בבית הנשיא, או בלשכות של שרים, יש על הקיר כל הקודמים בתפקיד. בסדר, זה הכבוד שנותנים לכל הקודמים בתפקיד. אומר לי הרב סולובייצ'יק, גם ברבנות הראשית, זה אז היה בכר שלמה, גם ברבנות הראשית יש גם כן תמונות של הרב קוק ורב מאיר ורב הרצג ורב בן ציון עוזיאל, כן, היו תמונות. הוא אומר לי כך, אין לי בעיה, לא הייתה לי בעיה להיות על הקיר עם הקודמים האלו, הם היו אנשים גדולים.
יכול להיות שתהיה לי בעיה להיות על הקיר עם אלו שיבואו אחר כך. באמת, היו פשוט שפה שאולי, אולי, אולי הוא יתבייש להיות על הקיר עם אלו שיבואו אחר כך. זה נאמר שהיה זיק של נבואה בקטע הזה. אבל הרב גורן המשיך כרב ראשי לישראל כעשר שנים, בדיוק עשר שנים, היה סיפור פוליטי בשנת 77, ודחו את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שבסופו של דבר החליטו בכנסת שהקדנציה זה עשר שנים, ולא לא, אי אפשר להיבחר פעם בקדנציה נפרדת, והרב עבד יוסף והרב גורן יצאו, אפשר לומר, לגמלאות, הרב עבד יוסף הקים ש"ס, וזה העסיק אותו עד סוף ימיו, ורב גורן חזר להוציא ספרים, וזה מה שהעסיק אותו עד סוף ימיו, והתרומה שלו בכל מיני תחומים, על אף שזה לא היה מושלם, הפרויקט שלו על ירושלמי לא נגמר, זה לא נגמר לצערנו, אבל הוא השאיר בכל זאת מורשת של פסקי הלכה בסיטואציה של הצבא, שזה באמת מלווה אותנו עד עצם היום הזה, כל רב צבאי מחזיק את זה, מה שנקרא בידו, או לפחות היום בסמארטפון שלו, את הפסקי הלכה של הרב גורן, וגם המחקרים שלו, ההיסטוריים, הוא כתב לא מעט על תולדות עם ישראל, היו לו הרבה דעות משלו, אדם עם הרבה ביטחון עצמי, אולי לפעמים בין הביטחון עצמי מופרז, אבל בכל אופן הוא בא עם קבלות, ואפילו שמישהו התנגד לדעה כזו או אחרת, הוא ידע שהוא עומד מול מישהו שיודע מה הוא סך, בוא נגיד כך, ודברים האלו הם כן ידועים לנו. הרב גורן היה חתנו של הנזיר, אשתו ציפורה, ציפי, עליה השלום, הייתה הבת של רבי דוד כהן, מתלמידיו המובהקים של הרב קוק, ואז זה הכניס אותו כבר לתוך האוריינטציה של ישיבת מרכז הרב באותם ימים. ורק איזה אחרית דבר, כשהקמנו את הישיבה התיכונית וחטיבת ביניים בחשמונאים בשנת תשמ"ה, ישיבת נר תמיד, אז היה לי איזה פרויקט עם תלמידי זין וחד, שהם יחקרו את הרבנים הגדולים של הציונות הדתית. רבנים הגדולים, אבל אי אפשר לראיין היום את הרב קוק, ואי אפשר לראיין היום את הרב הרצה, אבל יש אנשים עודנו בחיים שזכרו אותם, והיו מקורבים אליהם, ופשוט לקבוע פגישות עם אנשים חשובים האלו, חלק חברי כנסת, שרים, קרובי משפחה, צאצאים, ומה לא, ולראיין אותם עם שאלות טובות, ולדווח אחר כך בישיבה על הדמויות הללו. ואני זוכר מפגש אחד, לקחנו איזה 15 תלמידי כיתה זיין, אנחנו מדברים על גיל בר מצווה עכשיו, ורצינו לדבר על רב בן ציון עוזיאל, הראשון לציון בתקופת הרב הרצוג, יהודי ענק, ענק רוח בהלכה. והתקשרתי אז לדוקטור יוסף בוג, זכרונו לברכה, שאני הכרתי אותו אישית, אבל זה אני לא משוויץ, כיוון שכל אחד יכול להגיד שהוא הכיר אותו אישית. דוקטור בוג הכיר את כולנו, ומתחיל לדבר על כל המשפחתולוגיה שלך, ממש, זה איזה גאון במשפחתולוגיה. אז שאלתי את דוקטור בוג, אם הוא היה מוכן לשבת עם תלמידיי, בני 13, כיתה זין, ולשוחח על הניסיון שלך עם הרב בן ציון עוזיאל. אז הוא אומר לי, ככה במלוא הצניעות, לא הייתי כל כך מקורב אליו, אני לא יודע כל כך הרבה על רב עוזיאל, אמרתי לו מיד, הלוואי שאני אדע מה שאתה לא יודע. אתה אומר לי שאתה לא יודע הרבה. אבל בכל זאת הוא המליץ שנלך לדוקטור זרח והפטק, זכרונו לברכה, יהודי יקר, תלמיד חכם, מנהיג, וממש ענק רוח, והפטק הסכים לפגוש ברחוב נרקיס בירושלים, הבאנו את החמישה עשרה תלמידים ובאו מוכנים עם שאלות,
זה היה מאוד מאוד מעניין, שעתיים וחצי יושבים עם ואהבתי על רב בן ציון עוזיאל, ופשוט הוא שולף דברים ככה מהראש, מהזיכרון, וזה היה ממש חוויה. אבל אני מספר על מפגש אחר עם הרבנית גורן, הרי פטירתו של הרב גורן, לקחתי קבוצה אחרת של תלמידי הישיבה לתל אביב, לביתה של הרבנית גורן, ולשוחח על רבנית גורן. אז הרבנית גורן לא נתנה לתלמידים לשאול הרבה שאלות, היא פשוט התחילה לדבר ולדבר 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 ולדבר. זאת אומרת, פשוט, זה לא נגמר עם הסיפורים, וזה היה כל כך מרתק, אבל אולי הדבר המרגש ביותר, בסוף השיחה, היא אומרת לכולנו, הנה, היא מכניסה אותנו לחדר הפנימי של הרב גורן, היא קרא לזה הקודש קודשים שלו, איפה שהוא, הדסק, השולחן, איפה שהוא עבד, וכל מה שיש במעטר את האיתורים על, על, על הקיר, וכן הלאה. ומה אני רואה שם? הכובע של הרב גורן ליד הכותל בשנת 67. והרבנית גורן מבקשת ממני לשים את הכובע על הראש, ושהתלמידים יצלמו אותי. חבל, אין לי תמונה מזה, אבל אולי יותר מזה, הנה השופר, השופר שהרב גורן תקע בכותל. והנה, הזמין אותי, הרבנית גורן הזמין אותי לנסות כמה תקיעות, השופר עדיין עבד פיקס, 100%. זה היה בשבילי אישית, ברגע מאוד מאוד מרגש, לחבר אותי עם הרב גורן, שבאמת אחרי פטירתו, הוא לא יכול לצעוק עליי, ולא יכול להגיד לי דברים, זה היה בנחת רוח, בביתה עם הרבנית, עם תלמידיי, ובאמת לפחות אני יצאתי עם זיכרונות מאוד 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 נעימים מהמפגש הזה. אז אני חושב שכל אחד שבא במגע איתו יזכרו את זה עד סוף ימיהם, וגם אלו שלא, אז בוודאי בוודאי חיילי צהל יכולים לשום לעצמם שהדמות הזאת הייתה לילה לילה בשבילם, לקבוע את הסטנדרטים התורניים של צהר. זאת לא אומרת שאין מקום לתיקון ושיפור, בכל מקרה יש, אבל לפחות את הבסיס ואת התשתית התורנית היהודית שם בצבא הגנה לישראל, זה באמת יעמוד לרשותנו. רק לסיים את זה, את הנאום של הרב גורן לחיילי צהר, ערב באים פרוץ מלחמת ששת הימים. הרב גורן עולה על הגל, גל של גלי צהל, ואומר להם, חיילי צבא הגנה לישראל, ביבשה, באוויר ובים, השם עמכם, גיבורי החייל, שמע ישראל, אתם קריבים היום למלחמה על אויביכם. הנה בא היום הגדול לעם ישראל, וצעדכם היום לקראת המערכה הגדולה, והמכרעת לישועת ישראל מאויביו, שקמו עליו להחרידו ולהשמידו. הנה כל ישראל נשואות עליכם, חיילים יקרים. אל יירח לבבכם, אל תראו ואל תחפשו ואל תרצו מפניהם, כי השם אלוקיכם הולך עמכם להילחם לכם ומאויביכם להושיע אתכם. היום תאמצנו, היום תגדלנו, היום תדבר אויבינו תחתנו. תרדוף באף ותשמידי מתחת שמי השם, ויפול אויביכם לפניכם לחרב. חזקו ואמצו למען עמנו וערי אלוהינו, ובעזרת אלוקי מערכות ישראל, תזכו להנחיל את הניצחון הגדול על כל אויבי ישראל, כן יעבדו כל אויביך השם, וישראל ישכון לבטח בארצו, ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה, אנה השם הושיענה, אנה השם הצליחנה. ערב טוב. טוב, תודה רב אלו ויש הכוח, ותודה לכולם. יום שישי. תודה רבה. סליחה? תודה רבה. תודה, תודה. יום שישי בבוקר בשעה 9 יש לנו שיעור בפרשת השבוע עם פרופסור מרים סקארץ. תודה רבה רב אדלר. כל טוב, כל טוב. בהזדמנות אני אספר לרב על שלוש פרשות אישיות שהיו לי עם הרב.